עיריית רוצקי, כולם ממחזרים. בוודאי, מה זאת אומרת? אנחנו רואים זה את מחזורית הגלידה, היא באה לעודד את האנשים למחזר בקבוקים גדולים. וכפי שאני רואה מוצקין, אנשים עם מודעות למחזור, והראיה לכך זה הילד הקטן שאמר, שמחזר בנקודה הקודמת, אמר שבמוצקין כולם ממחזרים והוא ימחזר כל הזמן. בוא. תרים אותו שישים את זה בחור. אתה רואה את החור? לזרוק את הבקבוק לשם. כל הכבוד. שלום. יאללה, תבלו. שלום. אנחנו ממחזרים גם את העיתונים וגם את הבקבוקים. כל דבר שאפשר למחזר, גם את הילדים אני ממחזרת.